שיעור, לא תרגיל, שיעור בשבוע הבא, ביום שני בשעה 2:30, אני לא יודע באיזה חדר, כי זה בטח לא יהיה כאן, אני לא יודע באיזה חדר. אוקיי, עד כאן כולם בסדר? מצוין. כי ביום שלישי אני צריך להיות בכינוס הארצי של האגודה הישראלית לפסיכיאטריה ביולוגית בקיבוץ הגושרים, ואני לא יכול להיות בשני המקומות יחד. אז תעשו קצת מחקר ואז יהיה לכם מה לבוא. זאת אומרת, מקום נחמד וזה, אבל אוקיי, אני רוצה לסיים את השיעור על הגנטיקה, להמשיך לסיים את הקטע של גנטיקה ופסיכיאטריה ולהמשיך קדימה. מדי פעם אתם רואים בעיתוני היום או בבלוגים או בכל מיני אתרים שהתגלה הגן של סכיזופרניה או התגלה הגן של דיכאון אז אני כבר מקדים ואומר שלא. זאת אומרת, אם אתם התגלה הגן בסכיזופרניה ואז אתם הולכים ומחפשים את המאמר ורואים שבאמת מצאו איזה גן שקשור קשר מסוים לאחת המחלות ואולי מסביר אחוז מסוים מהשנות, אבל לא התגלה הגן לסכיזופרניה ולא לדיכאון ולא רק שלא התגלה אלא גם לא יתגלה. כי אין, אי אפשר לגלות משהו שלא קיים. איך אני אומר בביטחון כזה שאין? כי זה לא גן אחד. זאת אומרת, המחלות הפסיכיאטריות, כמו גם תכונות אישיות מורכבות, כמו גם דברים אחרים שהם מאוד מורכבים, הם לא תלויים בגן בודד, אלא בהתבטאות של הרבה גנים, אינטראקציה ביניהם, אינטראקציה בין מערכות. מה שכן מוצאים מדי פעם, וזה חשוב, זה דברים שיש להם השפעה, גנים שיש להם השפעה, שאם יש לך גן מסוים בצורה מסוימת, יש סיכוי גבוה יותר או נמוך יותר קצת שאתה תלקה באחת מהמחלות. זה חשוב, אבל זה לא גן למחלה. הרבה מאוד פעמים הממצאים האלה קשורים לגנים שיש להם פולימורפיזם. פולימורפיזם. מה זה פולי? הרבה. מה זה מורפוס? צורה. פולימורפיזם, גן שהוא מרבה צורות. זה דבר נורמלי. יש גנים שמקודדים לחלבון מסוים או לתכונה מסוימת, מה שאתם רוצים. והם יכולים להיות טיפה שונים ועדיין למלא את התפקיד שלהם כקוד של החלבון הזה. ואם מסתכלים באוכלוסייה הכללית, רואים שחלק מהאנשים הגן הוא בצורה קצת ככה, ובחלק אחר הוא קצת אחרת, ועדיין גם זה וגם זה, הם מספיק קרובים אחד לשני שהם יכולים לקודד את אותו חלבון. והחלבון בכל המקרים הוא פונקציונלי, זאת אומרת, זה לא שמשהו דפוק. אי אפשר להגיד על פולימורפיזמים כאלה שאחד הוא מקולקל ואחד הוא תקין. אלא הם קצת שונים, בסדר, מודלים שונים של אותו גן, אבל הכל בסדר. זה נקרא פולימורפיזם. לא כל הגנים יש להם פולימורפיזמים, חלק מהגנים יש להם פולימורפיזמים. ולפעמים הפולימורפיזם הזה הוא נורא נורא קטן, זאת אומרת, ההבדל בין הגנים הוא נורא נורא קטן. אתם זוכרים שהגן הוא רצף ארוך של DNA, של חומצות גרעין, חומצות נוקלאיות, שמסודרות ברצף ארוך, ודיברנו על זה. אז לעתים ההבדל בין צורה אחת לצורה שנייה זה בנוקלאוטיד אחד, בחומצה נוקלאית אחת, על רצף ארוך, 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 ארוך. עדיין יש הבדל, וגם זה וגם זה מקודדים את אותו חלבון. כשזה על נוקלאוטיד אחד, אנחנו קוראים לזה סינגל נוקלאוטייד פולימורפיזם, או בקיצור סניפ. ואתם לא מעט היו, הייתה תקופה עכשיו קצת פחות, אבל הייתה תקופה שזה היה במרכז של המחקר, כולם חיפשו במחקר פסיכוביולוגי, חיפשו סניפים. חיפשו סניפים כאלה שאולי קשורים לעלייה או ירידה בסיכוי שתהיה מחלה מסוימת. אבל לא סניפ, זה פולימורפיזם אחר. יש פולימורפיזם אחר שבפסיכוביולוגיה חקרו אותו הרבה מאוד, גם בהקשר
מצבים נורמליים, לטווח נורמלי של התנהגות, וגם קצת בהקשר לפתולוגיות. וזה, אני נותן אותו כדוגמה, כי פשוט תחנו אותו יחסית הרבה. זה פולימורפיזם של הרצפטור הדופמינרגי D4. יש 5 רצפטורים לדופמין, D1, D2, D3, D4, D5. כל אחד מהם הוא חלבון, חלבון טרנס-ממברנלי כזה, חלבון גדול, G-protein, coupled receptor, רצפטורים גדולים. D4, שהשם הקצר שלו זה DRD4, דופמין רצפטור D4, אז DRD4 זה גן שיש לו פולימורפיזמים, יש לו צורות שונות שהוא מופיע. ההבדל בין הפולימורפיזם, בין המורפים האלה, בין הצורות האלה, זה קטע קצר שהוא רצף של A, רצף של אדנין. אדנין זה אחת מחומצות הגרעין, אז יש אזור בגן שיש בו רצפים כאלה של A. A, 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 הפסקה, דברים אחרים, כאילו חומצות גרעין אחרות, ואז עוד פעם רצף של A, ואז הפסקה, וחומצות גרעין אחרות, ואז עוד פעם A, ככה. ההבדל בין הצורות השונות של הגן, זה כמה פעמים יש את הרצפים האלה של ה-A באזור הזה. וזה נע בין 2 רצפים ל-11 רצפים. ככה וככה הגן מקודד ל-DRD4, לחלבון של הרצפטור. אבל יש כנראה הבדל מסוים, כי העובדה היא שהגן הוא קצת שונה. ניסו לראות האם יש לזה קשר לשונות הזאת, האם יש לזה קשר לתכונות אישיות, להתנהגות, כי זה רצפטור חשוב, רצפטור של דופמין D4, אנחנו יודעים שהרצפטורים האלה קשורים לכל מיני דברים, הן באישיות והן בעולם הפתו של פתולוגיה. והדבר שמצאו לא בפתולוגיה, אלא סתם בתחומים של האוכלוסייה הנורמלית, זה שהפולימורפיזם של הארוך יותר, שיש בו יותר חזרות, יש לו מתאם עם אנשים שיש להם תכונת אישיות של novelty seeking. novelty seeking. בטח יש לזה תרגום לעברית, אני רק לא יודע אותו. יש, שנייה. novelty זה חדשנות. seeking זה חיפוש אחרי. אז החיפוש אחרי החדש, זה אנשים שלא יכולים לשבת על התחת, סליחה. זה סקרנות עם תנועתיות, עם כל הזמן לחפש חוויות חדשות ו... ואנחנו מדברים על התחום הנורמלי, לא פתולוגיה, כן? לא אנשים שהם חולים, אלא בתחום הנורמלי אנחנו יודעים שיש כאלה שכל כמה שנים מחליפים עבודה, הולכים ללמוד משהו חדש, הולכים לעשות משהו חדש, מחליפים בני זוג, מחליפים, כאילו, מחליפים כל הזמן, את הכלב בחתול, את החתול בכלב. זה לא קשור להפרעות קשר. לא מדבר על הפרעה, לא מדבר על הפרעה. זה יכול להיות גם, אבל לא מדבר על הפרעה, אלא זו האישיות שלהם. מצד שני, אנחנו יודעים שיש אנשים שהאושר שלהם הוא בגיל 20 בישראל, נניח, 20-21, למצוא עבודה, להיות פקידה במשרד הפנים, ולהישאר שם עד הפנסיה, כשלאט לאט עם השנים עוברים לשולחן קצת יותר נוח, קצת יותר נוח, אבל זהו, עם אותו בית, לגור באותו בית, באותו זה. עכשיו, אין פה טוב ורע, אין פה פתולוגי ובריא, זה נכון, הכל נכון, אוקיי? אבל זה אישיויות שונות. והציר הזה של האישיות, של בין, אני יודע מה, רוגע כזה, ואולי קצת חרדה משינוי, קצת פחד משינוי, והקביעות, נטייה לקביעות, ובין ה-novelty seekers, זה אחד מצירי האישיות. יש סיפור שלם שאנחנו לא ניכנס אליו עכשיו, שחלוקה של האישיות, אחת מהאופציות של להתייחס לאישיות, להתייחס לפי צירים מסוימים, שזה אחד מהצירים. בקיצור, ה-novelty seekers, מצאו שיש מתאם בין novelty seeking ובין האורך, מספר החזרות האלה בעלל של הגן של DRD4, DRD4, כן. זה לא אחד לאחד, זה לא שכל אלה שיש להם עלל ארוך תמיד יהיו novelty seeker, זה יש פקטורים אחרים כמובן, אבל זה, הסיכוי הוא הרבה יותר גבוה אם יש לך את העלל הארוך שאתה תהיה novelty seeker. יש שני עללים, נו, הגן, בסדר.
לא, לא, זה שניהם, זה שניהם. כל A מצטרף, יש לו זוג... יש לו זוג, כן. אוקיי, עכשיו, כשחוקרים פולימורפיזמים כאלה, בהקשר של מחלות, אז מצאו לא מעט פולימורפיזמים של גנים שונים שקשורים בצורה זו או אחרת למחלות פסיכיאטריות, אבל לא קשר של אחד לאחד. אבל מה שכן מוצאים זה שצורות מסוימות, זאת אומרת מתוך האפשרויות, צורות מסוימות מעלות את הסיכוי שאותו אדם יהיה חולה במחלה זו או אחרת, תלוי איזה מחלה חוקרים. למשל, יש מופעים שונים של הגן של 5HT2AR, זה הרצפטור של רצפטור 2A של סרוטונין. סרוטונין יש לו הרבה רצפטורים. אז הגן הזה יש לו גם כן פולימורפיזמים, שאחד מהם מעלה את הסיכוי או את הסיכון שלאדם הזה יהיה אנורקסיה נרבוזה, אנורקסיה. והסיכוי הוא פי 1.42 מאשר באוכלוסייה הכללית. עכשיו, אני לא יודע מה הנפיצות של אנורקסיה באוכלוסייה הכללית, אבל בואו נניח, סתם אני זורק מספר 2%, אוקיי? אם זה 2% באוכלוסייה הכללית, אנשים שיש להם את המופע הזה של הרצפטור, זה יהיה פי 1.42, נניח קרוב ל-3%. במקום 2% זה יהיה קרוב ל-3%. האם זה חשוב? כן, זה חשוב, כי זה מצביע על איזשהו קשר של המערכת הזאת למחלה. האם אפשר לעשות עם זה משהו מבחינה קלינית? האם יש לזה משמעות אמיתית מבחינה קלינית? לא, כי זה 2%, זה כמעט 3%, בסדר, עדיין, זה לא אומר לי כלום. זה לא שאני יכול לנבא מראש שהאדם הזה יש לו את הפולימורפיזם, את הצורה הזאת של הגן, והאדם הזה לכן יהיה חולה. לא, הסיכוי קצת יותר גדול, נו, אז מה? שמרוב המחקרים האלה, הגדולים, כאילו המשמעותיים ביותר באמת מגיעים לסיכוי של, לסיכוי או סיכון של פי 1.5, אולי יש משהו שהוא פי 2, זהו. זה הכל פקטורים, זה הבדלים בגנים שהם פקטורים שיש להם משמעות, אבל זה רחוק מאוד מלתת לנו את התשובות. ולכן שכשאתם רואים את ה... בעיתונות או במדיה או בטלוויזיה או משהו, את הקשקוש הזה של מצאו את הגן שמסביר עם תכונת אישיות ועם מחלה פסיכיאטרית, אז תבינו שזה לא. זאת אומרת, זה מצאו עוד איזשהו גן, זה חשוב, שתורם, אבל לא מסביר. יכול להיות שנמצא את כל חתיכות הפאזל, אבל צריך לזכור שאמרנו את זה כבר, ואני אגיד את זה שוב, שכל החתיכות של הפאזל הגנטי, זה עדיין במקרה הטוב 50% מהפאזל. כי ה-50% השני זה איך הסביבה משפיעה על הביטוי או אי הביטוי של הגנים האלה. אוקיי? אז במקרה הטוב, עדיין 50% מהפאזל, ועדיין יש לנו 50% אחרים. עוד מקומות שחיפשו הבדלים גנטיים, וזה די חשוב, זה בתגובה לטיפול. עכשיו, יש לנו טיפולים לכל המחלות הפסיכיאטריות, אבל הם לא תמיד עובדים. אז אם ניקח כרגע 100 נשים צעירות עם דיכאון, דיכאון קליני, מאובחן, שמעולם לא טופלו קודם, ונתחיל לכולם טיפול ב... תרופה נוגדת דיכאון. אוקיי, לא חשוב כרגע איזה, לא משנה. תרופה טובה נוגדת דיכאון. כמה זמן לוקח עד שהתרופות האלה תחות להשפיע? בין שבועיים לחודש, נכון. אוקיי, אני מסתכל על כל הילדות האלה, הנערות האלה, הבחורות האלה אחרי חודש. למה אני אומר בחורות ולא בחורים? כי יש הרבה יותר נשים חולות דיכאון מאשר גברים חולי דיכאון. למה? סיפור מעניין בפני עצמו, גם זאת ביולוגיה מעניין. אבל אנחנו מקזזים בהפרעת קשב. יש יותר גברים עם הפרעת קשב מאשר נשים עם הפרעת קשב. אוקיי, אז לקחתי 100 חולות דיכאון, יש גם כמה חולים בפנים, ונתתי לכולם
תרופה הכי טובה במינונים הכי נכונים, נוגדי דיכאון, ואני בא ומסתכל עליהם אחרי חודש, ואני רואה ככה. שליש, בהנחה שכולם לוקחים את התרופה ואף אחד לא הפסיק, כן? שליש, כאילו לא היה דיכאון מעולם. הן בריאות לגמרי. אין כלום. הן זוכרות שהיה להן דיכאון, כן? לא מאבדים את הזיכרון, אבל אין כלום. הן לגמרי, הדיכאון הלך, לגמרי. שלום, שלום. זה לא אומר שאפשר להפסיק את התרופה, סיפור אחר, אבל אין, התפקוד מלא, הכל בסדר. זה שליש הטוב. השליש הלא טוב, הם באותו דיכאון שהם היו כשהתחלתי לתת להם את התרופה, לא קרה כלום, התרופה לא עשתה להם כלום. והשליש של האמצע הוא באמצע. זאת אומרת, היה שיפור, אבל זה לא שהכל נמחק. עכשיו, אני אומר שליש, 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 וזה לא מדויק, אבל בערך זה, זה החלוק, זו החלוקה. מה זה? יש גם אחוז קטן של החמרה, אבל אני לא רוצה להיכנס לפרטים, אבל בגדול שליש, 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 וזה נכון לגבי רוב התרופות הפסיכיאטריות של רוב המחלות הפסיכיאטריות. בערך שליש, שליש, שליש. שליש ריספונדרס, שליש נון ריספונדרס ושליש פרשל ריספונדרס. אתה אומר למה? למה? למה זה שליש, כאילו, אני נותן את אותו טיפול, יש את אותה מחלה בווריאציות קלות, אני נותן את אותו טיפול, הטיפול הוא טיפול ביולוגי, הוא משפיע על אותן מערכות וכו', למה חלק מגיבים מצוין וחלק לא מגיבים? זאת שאלה, אין לי תשובה עליה. אנחנו מנסים לחקור את התשובות, להגיע לתשובות לדברים האלה, וחלק מהתשובה יכול להיות שהיא תהיה תשובה גנטית. למה אנחנו יודעים שחלק מהתשובה ייתכן שהיא תהיה תשובה גנטית? כי בתחומים אחרים של הרפואה, כבר הצליחו למצוא דברים כאלה. זאת אומרת, יש היום תחומים ברפואה שלפחות חלקית, יש שם מה שנקרא personalized medicine. ההתאמה של הטיפול לאדם הפרטי. ואפשר לראות את זה, למשל, בסוגים מסוימים של סרטן, שאפשר לעשות בדיקה גנטית. אדם, אם יש 10 נשים שהגיעו עם סרטן שד, אתה עושה להם בדיקה גנטית, ולפי הבדיקה הגנטית אתה יודע איזה תרופה תהיה הכי יעילה לכל אחת מהן. אוקיי? שאם יש מופע מסוים של גן מסוים, התרופה X תהיה יותר יעילה, ואם לא, אז התרופה X תהיה מאוד לא יעילה, ועדיף לתת תרופות אחרות. אז זה personalized medicine. אתה בא, בודקים את הגנטיקה שלך, ולפי הגנטיקה שלך מתאימים לך את התרופה שהכי מתאימה מתוך מאגר התרופות שקיים. אנחנו היינו שמחים מאוד אם היינו יכולים, נניח, דיכאון, לעשות בדיקה גנטית ולהגיד, הקבוצה הזאת של החולות מתאים לטפל בהם ב-SSRIs, והקבוצה הזאת של החולות SSRIs לא יעבוד אצלם, ועדיף לתת להם atypical antidepressants, או לא משנה, קבוצה אחרת של תרופות. אז עושים לא מעט מחקרים גם על הדבר הזה, וגם שם מצאו פולימורפיזמים שהם רלוונטיים, אבל גם שם עדיין אין להם תשובה. ואני יכול לספר לכם סתם שלא לבחינה, שאחד הפרויקטים כרגע במעבדה שלי כאן, אנחנו מנסים להשתמש באחברים כדי להבין יותר תגובה באמת, מי מגיב ומי לא מגיב לתרופות. אנחנו לא עובדים על אנטידפרסנטים, מרכז המחקר אצלי הוא על מחלה דו-קוטבית, על בייפולר דיסורדר, מניה דיפרסיה, והתרופה הקלאסית למחלה הזאת זה ליתיום. יש עוד, אבל זו התרופה הקלאסית למחלה דו-קוטבית, זה ליתיום. וגם בליתיום יש את אותו הסיפור עם חולים, שאתה נותן, אתה מטפל בחולים, שליש בערך מגיבים מצוין, שליש שלא מגיבים, אני לא מדבר כרגע לא על תופעות הלוואי, ולא רק על התגובה ממש מבחינת המחלה, שליש מגיבים מצוין, שליש בכלל לא מגיבים, ושליש באמצע. ומסתבר שכשאני עושה את זה לעכברים, זה אותו דבר. עכשיו, כשעושים את זה לעכברים וזה אותו דבר, זה יותר, עוד יותר מוזר, כי העכברים הם עכברי מעבדה, זן מסוים, הם הרבה יותר קרובים אחד לשני מבחינה גנטית מאשר בני אדם, ולא רק זה, הם גדלים באותם תנאים, הכל אצלם אותו דבר, זה אותם כלובים, ואותו מצב, ואותם גלילים של נייר טואלט, ואותו אוכל, ואותה שתייה, ואותם אנשים שמטפלים ומחליפים להם פעם בשבוע את המצב, הכל אותו דבר. אור נדלק לכולם באותה שעה, נכבה לכולם, אין טלוויזיה, לא רואים תוכניות שונות, כאילו, זה מה יש. ועדיין שליש מגיבים מאוד טוב, שליש לא מגיבים בכלל, ובערך שליש ושליש ושליש. אז מה שאנחנו מנסים לעשות עכשיו זה לנסות ולהבין יותר טוב את הבסיס הביולוגי של ההבדל בתגובה אצל העכברים. תוך תקווה שאם נבין את זה טוב בעכברים, נוכל אחר כך לעשות אקסטרפולציה ולראות אם באמת אותם דברים זה גם אצל בני האדם. אנחנו מחפשים
שינויים, הבדלים בביולוגיה, בביוכימיה ובגנים אצל העכברים שמגיבים ולא מגיבים. עד שתגיעו לשנה ג', מי שירצה לעשות אצלי סמינר ומי שיתקבל לעשות סמינר, הפרויקט עדיין בטח יהיה, רק בפאזה יותר מתקדמת, כי פרויקטים כאלה זה שנים ארוכות. אוקיי. אז אם אמרתי עכברים, הרבה מאוד מהדברים שאנחנו, כדי לחשוף באמת את הקשרים שבין גנים ובין אישיות ובין גנים ובין מחלות, אנחנו חייבים להשתמש בדגמים בבעלי חיים. ואנחנו חייבים להשתמש בדגמים בבעלי חיים, כי אצל בעלי חיים, בעיקר אצל עכברים, אנחנו יכולים לעשות מניפולציות גנטיות. זאת אומרת, אם אנחנו חושדים שיש גן מסוים שקשור להפרעה מסוימת, למחלה מסוימת, יש טכניקות שבעזרתם אני יכול ליצור עכבר שאין לו את הגן הזה, או ליצור עכבר שיש לו רק עותק אחד ולא שניים של הגן, או ליצור עכבר שיש לו שלושה עותקים במקום שניים של הגן, כל מיני כאלה דברים. אנחנו מסוגלים לעשות מוטציות מכוונות בעכברים, targeted mutations. נוקאוט זה סוג של targeted mutation. אז למשל נוקאוט זה שאני מעיף גן, נוקאוט. אני רוצה עכבר שלא יהיה לו את הגן ל-DRD4, אני יכול ליצור אותו. עכשיו, תראו, כשעושים את זה, אני לא יודע לעשות את זה, זה חברים שלי שהם ביולוגים מולקולריים, אבל זה טכנאות, כן? זה טכניקה, אני גם לא יודע לתקן את האוטו. זה לא... פעם זה היה לפני 15 שנים, שרק פיתחו את זה, זה היה מאוד קשה. היום לעשות נוקאוטים ונוקינס וטרנסגנים, שזה הסטנדרט, יש עדיין דברים שהם מסובכים, אבל בסטנדרט זה מין טכנאות כזאת, ואם אני היום רוצה... יש לי עניין בגן מסוים, אני רוצה נוקאוט לגן הזה, אני מזמין את זה מחברה. $20,000 ואני אקבל גרעין רביעה של עכברים שיש להם גן נוסף, אין להם גן, כאילו, זה לא ביג דיל היום לעשות את זה. וזהו, בקיצור, אבל כשפיתחו את השיטה זה היה, זה לא היה פשוט לפתח אותה, כמו הרבה דברים אחרים, אחרי שפיתחו אותה זה כבר נעשה הטכנאות. ואז כל פעם יש עוד שכלולים על הטכנאות הזאת. עכשיו שתבינו, זה לא שאני לוקחים עכבר ומוציאים לו את הגן. עושים את זה בשלב שהעכבר הוא תא, כן? עושים את זה בתא המופרה. ואז בתא המופרה עושים איזושהי מניפולציה שמשתקת קטע מהגנום, את אותו קטע שרוצים לשתק, ואז נותנים לו להתחלק, והתא המופרה הזה הופך להיות עכבר. זאת אומרת, עושים IVF, מכניסים אותו להופכים עוד הריון, וזה הופך להיות עכבר, ואחרי שיש מספיק עכברים כאלה, מחליאים אותם אחד עם השני, ואז כבר זהו, זה המוטציה נשמרת בתוך החלאות. זה לא תמיד פשוט, כי יש הרבה גנים שאם אתה מנסה לעשות נוקאוט, הנזק הוא כל כך גדול, זאת אומרת, האורגניזם לא יכול לחיות בלי הגן הזה, אז העובר לא מתפתח. אין, זאת אומרת, לא יכול להיות כזה נוקאוט, אתה לא יכול לעשות נוקאוט לגן של דופמין. כי לא יצא לך עכבר. אין מצב כזה, עכבר בלי דופמין. ואז מה שכן אפשר לעשות, אפשר לעשות הטרוזיגות. זאת אומרת, נוקאוט שיהיה רק עותק אחד ולא שני עותקים. בסדר? יש עותק אחד ולא שני עותקים, עדיין העכבר בדרך כלל יגדל ויתפתח, אבל הוא יהיה דפוק, כי יש לו רק עותק אחד. אמרתי לכם, ה-DRD4, קשור ל-novelty seeking, אז כמו שהוא קשור ל-novelty seeking, אחר כך חשבו שייתכן שהוא גם קשור לדברים שכמו שהזכירה, אני לא יודע איך קוראים לך, איך קוראים לך? גפן. גפן. כמו שאמרה גפן, אולי זה קשור להפרעת קשב, אז כן, לא רק גפן חשבה ככה, שאולי novelty seeking, כשאנחנו לוקחים אותו עד כדי קיצוניות ברורה, אז זה בדיוק תואם לנו גם לסימפטומים של הפרעת קשב, וגם לסימפטומים ששוב, גם הם מתחברים להפרעת קשב, של התנהגות אימפולסיבית מאוד. ואז לקחו עכברים, ועשו להם נוקאוט ל-DRD4, זה אגב, זה הטרוזיגות, זה נוקאוט שיש עותק אחד במקום שניים. אם הגן מתפקד פחות טוב, החלבון הזה יהיה פחות חלבון, אם יהיה פחות חלבון, האם יש הבדלים
בהתנהגות בין העכברים האלה ובין עכברים שיש להם את הגן התקין, במבחנים שקשורים לאימפולסיביות, לאטנשן, והסתבר שיש, אבל זה הבדל קטן, לא הבדלים כל כך גדולים, בעיקר מצאו הבדלים בהתנהגות של אקספלורציה. זאת אומרת, ההתנהגות של אקספלורציה זה דבר שאומר הרבה מאוד. אתה שם יצור במקום לא מוכר, ואתה מצלם אותו ומנסה לראות מה הוא עושה. יש, תחשבו, מה יעשה עכבר מאוד חרדתי, או בן אדם מאוד חרדתי? ילך לפינה וישב שם ולא יזוז. מה יעשה בן אדם שהוא אקסטרים נובלטי סיקר, או עכבר שהוא נובלטי סיקר? יסתובב בלי הפסקה, ילך לכל פינה, יבדוק כל דבר, ירים כל פח, נכון? יפה. אז, אוקיי, בקיצור, אז יש הבדל קצת בלי אקספלורציה, ויש כל מיני הבדלים שמצאו אצלם. אפרופו אקספלורציה, אנשים שהם חלקם ידידים שלי מסן דיאגו, אוניברסיטת קליפורניה בסן דיאגו, פיתחו שיטה מאוד מעניינת שעובדת גם בעכברים, גם בחולדות וגם בבני אדם, לזהות הפרעות פסיכיאטריות לפי התנהגות אקספלורטורית בלי לדבר עם הבן אדם. הם מציעים, הם עושים תרגיל מאוד פשוט, זאת אומרת, הניסויים הקליניים שלהם בבני אדם, היה תרגיל מאוד פשוט, הם מזמינים אנשים להצטרף לניסוי קליני, על מחקר במחלות נפש, וכשהם צריך לראיין, משלמים להם כמובן, ישלמו להם על ההשתתפות וכולי, ואז הם צריכים לבוא כדי שיסבירו להם על הניסוי. וכדי שיסבירו להם על הניסוי, אז מביאים אותם ומושיבים אותם לחכות לפסיכיאטר או לפסיכולוג או למי שמראיין אותם שם הראיון השני בחדר המתנה. הם יושבים לבד בחדר ההמתנה, חדר ההמתנה הוא לא גדול, אבל לא קטן, אני החצי מהחדר הזה, ויש שם כמה דברים, וזה בעצם הטסט. מצלמים אותם בחדר ההמתנה. זה הניסוי. והם הראו שבאחוז מאוד מאוד גבוה של הצלחה, מעל 90% של הצלחה, לפי ניתוח התנהגות מאוד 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 מדוקדק בשיטה שלהם, של החצי שעה הזאת בחדר ההמתנה, של התנועתיות, הם יכולים להגיד מי בריא ומי חולה, והם יכולים להבחין באופן חד וברור בין חולי סכיזופרניה, חולים ביפולריים, וזהו, זה מה שהם עשו, סכיזופרניה וביפולר ובריאים. הם מבחינים במדדים ההתנהגותיים שלהם, שוב, זה ניתוח מסובך מה שהם עושים, באופן מובהק שונים, והם יכולים לנבא ב-90% בערך של הצלחה, שזה מאוד יפה. זה מאוד יפה, אבל זה גם אומר שבאמת הרבה דברים משתקפים דרך התנועה, קצת בעייתי, כי פסיכולוגים רגילים לדבר. והרבה פעמים אתה לא צריך לדבר. כן, מה שהם עושים שם. כמו שאני נתתי קודם דוגמה, שמישהו שהוא מאוד חרדתי ילך וישב בפינה, ומישהו שהוא מאוד אינקוויזיטיב, מאוד חקרני, לא ישאיר אבן על אבן, יפרק את המקום בחצי שעה, כי הוא לא מסוגל לשבת בפינה, זהו. אוקיי. טוב, אז זה מה שהיה לי להגיד על הסיפור של גנטיקה וגנטיקה במחלות נפש ברמה של הקדמה של שיעור שבכלל לא היה צריך להיות. ואנחנו חוזרים לתוכנית הלימודים הרגילה. ובמסגרת תוכנית הלימודים הרגילה אנחנו נתחיל לדבר היום על למידה וזיכרון. רגע, אני צריך לגלות לכם סוד. לסודות אני מחבא את המיקרופון. כשאתם לומדים משהו, קורה משהו. זוכרים משהו שלא זכרתם קודם, אתם יודעים משהו שלא ידעתם קודם. אמרנו לפני כמה דקות פולימורפיזם, חלקכם אולי ידעתם מראש מה זה, אבל חלקכם הגדול לא. עכשיו אתם יודעים, נכון? אתם יודעים עכשיו מה זה פולימורפיזם. קרה משהו, לא ידעתם, עכשיו אתם יודעים. חלקכם גם מחר תזכרו מה זה פולימורפיזם. משהו משתנה. זה טריוויאלי, נכון? זאת אומרת, זה ברור לכם שחייב להיות, אחרת איך היינו זוכרים, איך היינו, כאילו משהו חייב להשתנות. והאמת היא שעד שנות ה-70 של המאה הקודמת, זה לא כל כך הרבה שנים, היה ברור שקורה משהו, ואף אחד לא היה לו שום רמז מה קורה. מה משתנה?
זאת אומרת, זה לא איזה אורה כזאת, איזה הילה מסביב לראש שמרחפת. משהו פיזי צריך להשתנות. מה זה הדבר הפיזי? והרמזים הראשונים על השינויים הפיזיים שקורים כשאנחנו זוכרים ולומדים משהו חדש, זה מעבודות משנות ה... אולי הוא התחיל בשנות ה-60 אפילו של המאה הקודמת, או השנות ה-70 של המאה הקודמת, של האיש הזה שנקרא אריק קנדל, ובשנת 2000 הוא קיבל על זה את פרס נובל, והוא פסיכופיזיולוג, פסיכוביולוג, תקראו לו איך אתם רוצים. בהערת אגב, האיש עדיין עובד, הוא מעל גיל 80 לדעתי, כן, הוא בטוח מעל גיל 80, עדיין יש לו מעבדה גדולה ופעילה בקולומביה, באוניברסיטת קולומביה בניו יורק, יהודי קטן וחמוד, מרצה מדהים, שמעתי אותו בכמה קונגרסים, הוא תמיד חדשני, הוא תמיד חוקר דברים חדשים, הוא לא, כאילו, הגיל לא משחק אצלו כלום, תמיד מעניין. לא כל הנובליסטים הם כאלה, שמעתי נובליסטים אחרים שנחים על זרי הדפנה ומשעממים להחריד. הוא מדהים. מה זה? הפרס זה מיליון דולר לכיס הפרטי שלך. זה לא כל כך הרבה. מלא, כמה נובליסטים יש, מגיע להם. עכשיו, תלוי באיזה גיל גם מקבלים אותו. חלק מהם מקבלים בגיל מאוד מבוגר והם עייפים. הוא ממשיך לחקור וזה. לא כולם יש להם כוח להמשיך לחקור, זה קשה. בכל אופן, את העבודות האלה שעליהן אחר כך הוא קיבל פרס נובל, העבודות מהשנים הראשונות שהוא חקר זיכרון ולמידה, הוא עשה באפליזיה. אפליזיה, חילזון הים. מכירים חשופיות? כמו חשופית, אבל לא כמו, כי זה חי בים. בסדר? כזה. האפליזיה בשנים המוקדמות של הנוירוסיינס, של החקר של מדעי המוח, הייתה חיית מודל אהובה במיוחד. ולא סתם היא הייתה חיית מודל אהובה במיוחד. היה לה כמה תכונות, עדיין יש לה כמה תכונות, שעושות אותה מאוד נוחה למחקר בסיסי של מערכת העצבים. קודם כל, אין לה מוח. עושה את החיים פשוטים. אין מוח. להרבה יצורים אין מוח, כן? לא, לא, מוח זה לא כזה גליק גדול. רוב היצורים בעולם אין להם מוח. חרקים אין להם מוח. המקק שורד מצוין בלי מוח, וגם חיות יותר מפותחות, יש להם מוח מאוד קטן. מה הגודל של המוח של תנין? יש לכם עת כדורי, בערך כמו הכדור בקצה של העת הכדורי. הוא לא צריך הרבה, יש לו שיניים, לא צריך מוח. תעשו אקסטרפולציה, מי שיש לו שיניים גדולות לא צריך מוח, נכון? כנ"ל הקריש, גם כן לא מוח גדול במיוחד. בכל אופן, האפליזיה אין לה מוח, יש לה סך הכל משהו כמו 20,000 נוירונים. מספיק. היתרון הגדול של האפליזיה על הרבה יצורים אחרים שיש להם מעט נוירונים, זה שהאפליזיה, הנוירונים שלהם נורא גדולים. הקוטר של האקסון של האפליזיה, אקסון אחד, הקוטר שלו הוא בערך מילימטר. זה בערך פי 200 מהקוטר של האקסון הגדול, האקסון גדול שלנו. בערך פי 200 מהקוטר של אקסון אנושי. וזה יתרון מאוד גדול כשאתה רוצה לחקור תהליכים בסיסיים שקורים בתאי הצו. אז אפליזיה ועוד כמה יצורים מהסגנון הזה, כל מה שלמדנו על פוטנציאל, איך עובר פוטנציאל הפעולה, הרבה מאוד מהמחקרים האלה נעשו באמת ביצורים האלה, שיש להם אקסונים מאוד גדולים. אם תחשבו על זה, אתם זוכרים שחלק מהדברים שעשו, אז עשו ריקורדינג, עושים הקלטה של הפעילות החשמלית על האקסון. אז בשביל לעשות הקלטה צריך להכניס אלקטרודה לתוך האקסון, תהיה אלקטרודה אחת בפנים ואחת בחוץ. ואז אתה רואה את ההבדל במתחים. אז ברור לכם שהרבה יותר קל להכניס אלקטרודה לצינור שהקוטר שלו מילימטר, מאשר להכניס אלקטרודה לצינור שהקוטר שלו 1/200 של המילימטר. יופי, נהדר.
עוד יתרון שיש במחקר של האפליזיה, שזה לפעמים יתרון, לפעמים חיסרון, אבל במה שאריק קנדל עשה, יש לזה יתרון גדול, זה שהרפרטואר ההתנהגותי שלה הוא מאוד מצומצם. האפליזיות לא עושות הרבה דברים. הן עושות מה שצריך בשביל עצמן, כן? לשרוד ולהתרבות וכו', אבל הן לא, אין להן איזה רפרטואר התנהגותי מי יודע מה. והעבודות של אריק קנדל, שוב, שהוא התחיל לעבוד עליהן, העבודות שבהן הוא חשף לראשונה את הבסיס הביולוגי של זיכרון, היו על התנהגות מאוד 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 פשוטה של האפליזיה, שזה ההתכווצות של הסיפון של האפליזיה בתגובה לגירוי מגע. עכשיו אני אתרגם לכם את זה למשהו שאתם מכירים. כשהייתם ילדים קטנים, אני מקווה שיצא לכם לשחק עם חלזונות, ברלה יצא החוצה, ואז אתה נוגע בו והוא מתכווץ, נכון? ואז אתה מחכה, יושב ומחכה ומחכה, ומחכה ומחכה, ולאט לאט הוא יוצא החוצה, ואז אתה נוגע בו עוד פעם, הוא מתכווץ. זהו. זהו. על זה קיבלו פרס נובל. או, וזהו, ההבדל הוא להבין את מה שאתה עושה ולא סתם לעשות אותו. כולנו עשינו את האלה לחלזונות, אבל אריק קנדל קיבל פרס נובל. אז זהו, בקיצור, זו תגובה שהיא תגובה מולדת. ההתכווצות, הוא עבד על ההתכווצות שנוגעים באזור מסוים, לא... זאת אומרת, אנחנו בתור ילדים נגענו איפה שאפשר, הוא נגע בצורה מאוד מדויקת באזור מסוים, ומדד את ההתכווצויות האלה וכו' וכו'. אבל בסופו של עניין זה, זאת אומרת, אתה נוגע שם, האפליזיה מתכווצת. זה מולד, לא לומדים את זה. האפליזיה לא לומדת את זה, אתה לוקח אפליזיה איך שהיא, נוגע בה, היא מתכווצת. אבל, אם אתה ממשיך ונוגע באותו מקום שוב ושוב, מפעם לפעם ההתכווצות נעשית יותר קטנה. היא כאילו, האפליזיה כאילו אומרת לנו, הבנתי, זה לא באמת גירוי, אתה לא באמת בא לאכול אותי, אתה סתם מנדנד. ואין לי כוח להתכווץ ולהתכווץ ולצאת להתכווץ, הבנתי, אתה סתם. עכשיו, היא לא הבינה כלום, אין לה מוח, כן? זו תגובה פיזיולוגית שנקראת הביטואציה. והיא קיימת גם באפליזיה וגם אצלנו, וגם בכל אורגניזם אחר, יש תגובה של הביטואציה, שיש גירוי שחוזר על עצמו וחוזר על עצמו וחוזר על עצמו, פחות ופחות אנחנו שמים אליו לב. אם יעבוד פה עכשיו טרקטור בחוץ, בהתחלה זה נורא יעצבן אותנו. וכשהוא ימשיך לעבוד, אני ארים את הכל באופן אוטומטי, ולאט לאט, זה יהפוך להיות רעש רקע, רעש לבן, בגלל שאנחנו עושים הביטואציה לרעש, אוקיי? אם יפלו פה עכשיו טילים, בטיל הראשון נרוץ לממד, בטיל השני נרוץ לממד, בטיל ה-1796 נמשיך לשבת פה, נגיד, לא יקורה שום דבר, הוא תמיד נופל מאחורי הגדר. אלא אם טוב, זה כבר למידה אחרת, אלא אם במקרה טיל אחד ייפול פה, ואז אנחנו נחזור לרוץ לממן. אוקיי, אז אם הוא הראה שאם הוא נוגע, הוא התחיל מזה שהוא מראה, שאם הוא נוגע שוב ושוב, במרווחי זמן מסוימים וכו' וכו', באותו מקום, מפעם לפעם, יש פחות התכווצות, זאת אומרת, יש הביטואציה. מצד שני הוא הראה שאם הוא נוגע, ויש התכווצות, מחכה קצת, ונוגע במקום אחר, לא באותה נקודה שהוא נגע קודם, והוא נוגע שם חזק, ואז הוא חוזר לגעת במקום הראשון, ההתכווצות נעשית חזקה יותר ממה שהייתה קודם. זאת אומרת, מאיזושהי סיבה, הגירוי האחר עושה פוטנציאציה, מפעיל יותר חזק את ההתכווצות, וזה תהליך שנקרא סנסיטיזציה. וגם סנסיטיזציה אנחנו מכירים, זה תהליך שקיים בתגובות מסוימות, שמפעם לפעם התגובה שלנו נעשית יותר קיצונית. עכשיו, היות שבאפליזיה מערכת העצבים היא פשוטה, היה קל יחסית לחקור מה קורה בזמן של התהליכים האלה. אז קודם כל, היה צריך לבדוק איזה נוירונים מעורבים בכלל
בתגובה הזאת של הרתיעה, בתגובה של ההתכווצות. ויש שם שלושה נוירונים שמעורבים. נוירון סנסורי שמרגיש את המגע, נוירון מוטורי שבסופו של עניין נותן את ההוראה להתכווצות, מפעיל את השריר של ההתכווצות, ואינטרנוירון, נוירון בעיניים שעושה מודולציות. עכשיו, אם תסתכלו פה על הציור, תראו שהנוירון הסנסורי עושה סינפסה ישירות על המוטורי. אבל יש גם אינטרנוירון כזה מהצד. זאת אומרת, לכאורה היה, אפשר היה להעיף את האינטרנוירון ולעשות מערכת עוד יותר פשוטה, שבה יש נוירון סנסורי, מקבל גירוי, אוטומטית מעביר את הגירוי לנוירון המוטורי, הנוירון המוטורי מפעיל את השריר ויש תגובה של התכווצות. אלא מה? אם זה היה התהליך, קשה לראות איך הוא היה יכול להשתנות. אם יש נוירון נוסף, יש משהו שיכול לעשות מודולציה, לחזק או להפחית את התגובה. כעיקרון, כל אחד מהנוירונים האלה יכול לקרות לו משהו, יכול להשתנות בפעילות שלו, בתהליך של הלמידה. אבל זהו, אין משהו אחר שיכול להשתנות. זה יכול להיות או הנוירון הסנסורי, או האינטרנוירון, או הנוירון המוטורי, או הקשר בין הנוירון לשריר, כמובן. והממצאים של אריק קנדל הראו שהשינויים המרכזיים שחלים בזמן של הביטואציה וסנסיטיזציה, זה בסינפסות שבין התא הסנסורי והתא המוטורי. פה. התא הסנסורי והתא המוטורי, זה כתוב. בתהליך של ההביטואציה, מה שקורה זה שככל שיש יותר גירויים, מפעם לפעם נפתחות פחות תעלות צידן. בואו רגע נזכר. אתם זוכרים פוטנציאל פעולה? נכון שאתם זוכרים? כי אם אתם לא זוכרים פוטנציאל פעולה, אני יוצא המסדרון ותולט עצמי. אתם חייבים לזכור פוטנציאל פעולה, לא יכול להיות שלא. רץ פוטנציאל פעולה, נטרנש לגן, נטרנש לגן, נטרנש לגן, מגיע לאזור של קצה של הטרמינל בטנס, ואז במקום נטרנש לגן, מה נכנס פנימה במקום נטרן? סידן, נפתחות תעלות סידן. למה צריך סידן? לשחרור הנוירוטרנסמיטור. אם אנחנו שמים את הנוירון באמבט שאין בו סידן, רץ פוטנציאל הפעולה בוואקום, לא משתחרר נוירוטרנסמיטור, נכון? יופי, אני לא צריך לתלות את עצמי, נכון? משהו קורה בתהליך של הביטואציה, ונפתחות פחות תעלות צידן. אם נפתחות פחות תעלות צידן, אז נכנס פחות צידן פנימה, נכנס פחות צידן פנימה, פחות נוירוטרנסמיטור ישתחרר, זה פחות, זה כמותי. וזה גם מתאים שזה כמותי, כי עדיין יש את התגובה של ההתכווצות, היא רק פחות חזקה ממה שהייתה קודם. זאת אומרת, משהו קורה בנוירון הסנסורי, שמפעם לפעם נפתחות פחות תעלות צידן. ומה שקורה כנראה קשור לאינטרנוירון. לנוירון הביניים הזה. נוירון הביניים הזה פועל באיזושהי צורה ומשחרר נוירוטרנסמיטר שגורם לזה שפחות תעלות צידן ייפתחו. למה הוא עושה את זה? בגלל שהוא מקבל גירויים נוספים. האינטרנוירון מקבל גירויים נוספים, נעזוב את זה, שמתי פה את הציור הזה, אבל אני חושב שהוא מורכב מדי. השינוי בתאים, זאת אומרת, המצב הזה שפתאום יש פחות תעלות צידן נפתחות,
קורה בגלל שהאזור הזה מקבל גירויים מהאינטרנוירונס, והגירוי הזה יכול להיות גירוי שיגרום לפחות תא לאוקסידן להיפתח. האינטרנוירון, זה קורה לו בגלל שהוא מקבל גירויים מתאי הצב נוספים, שגורמים לו או להפריש או לא להפריש את מה שהוא מפריש, שסוגר או פותח את תעלות הסידן. הנוירון הסנסורי הפרסינפטי. כן. השינויים האלה של תעלות שנפתחות או לא נפתחות, זה דבר שקורה ברגע. קורה מיידית. ונעלם מיידית. זאת אומרת, זה מסביר לנו, פחות או יותר, את הזיכרון לטווח קצר. זה מושג שבטח כבר שמעתם אותו. זיכרון לטווח קצר זה שאמרתי לכם קודם, פולימורפיזם, ובשניות שאחרי זה זכרתם מה זה פולימורפיזם. אבל זה לא שינויים ארוכי טווח. התעלות הן אותן תעלות, הנוירוטרנסמיטורים, אותם נוירוטרנסמיטורים, התפרק הנוירוטרנסמיטור, נפתחות תעלות הסידן, זה שינוי קצר טווח. זה לא מסביר לנו למה אתם עדיין זוכרים מה זה פולימורפיזם. נכון שאתם עדיין זוכרים מה זה פולימורפיזם? אז זה לא יכול להיות שהתעלות לא נשארו פתוחות או סגורות עד עכשיו. לזיכרון שהוא זיכרון לטווח ארוך יותר, צריך שינוי שהוא שינוי יותר קבוע. והבסיס לשינויים האלה שהם שינויים יותר קבועים, המנגנון הכי בסיסי של שינויים כאלה, זה המנגנון שנירית תלמד אתכם עליו, המנגנון של LTP, Long Term Potentiation. זה מנגנון שמאפשר לעבור מגירוי, שינוי ברמה של גירוי, לאיזשהו שינוי מבני, קבוע, ארוך טווח. ואני, כפי שאמרתי, נירית תלמד אתכם על זה. אבל התוצאה הסופית היא שינוי מבני בסינפסות. מה זאת אומרת? הפולימורפיזם של השיעור הקודם, עכשיו, הוא סינפסה חדשה אצלכם. שינוי מבני, קרה משהו, נוצרו סינפסות, לא יודע אם אחת, כן? נוצרו סינפסות. נוצר קשר חדש בין נוירונים. עד מחר יצמח נוירית חדש, זה טרמינל בטן חדש כזה, יצמח שם. זה כל הזמן קורה. בסדר? וזהו. זה יהיה חיבורים בין תאי הצב שמייצגים את הפולימורפיזם שלמדתם. וזה שם, זהו. זה לא שם, זהו. זהו. טוב, זה דיון שאנחנו לא ניכנס אליו היום, האם אנחנו שוכחים או שיש לנו קשיים בשליפה. זה דיון אחר. בסדר? זאת אומרת, האם יש אפשרות, אם משהו שנכנס לזיכרון ארוך טווח, האם אפשר למחוק אותו, או אין לזה תשובה חד משמעית, יש כמה גישות לעניין, האם אפשר למחוק אותו בלי להכניס אלקטרודה ולשרוף את המקום, האם אפשר למחוק אותו, או זה שאנחנו לא מסוגלים, לא זוכרים את זה, זה לא מחיקה, אלא שאנחנו, זה שם, אנחנו רק לא מגיעים לשם. מה זה? בעיה בשליפה. בעיה בקליטה זה לא נוצר כלום. מרגע שזה נוצר, בהפרעת קשב, שלי ושלך ושל עוד כמה, אחוז מאוד גבוה של הפרטים מעולם לא עושים רגיסטרציה בכלל. They don't register. הם בקצר טווח נכנסים ויוצא, מה שאני אומר, נכנס מאוזן אחת, יוצא מאוזן השנייה. לא נכנס, כאילו, עובר. לא קיים בכלל, בסדר? אז זה לא בעיה בשליפה, זה בעיה בקידוד, נעזוב, לא ענייננו כרגע. כשהכל תקין, יש שינוי מבני.
בסדר? וזה חשוב להבין, משהו משתנה במוח, משהו באמת קורה, משהו משתנה שם. זאת אומרת, כל הזמן המוח שלנו הוא מאוד פלסטי, והוא כל הזמן משתנה, וכשאנחנו הולכים לישון בערב, המוח שלנו הוא לא מה שהוא היה כשהוא היה בבוקר. וטוב שכך. אז זיכרון ולמידה זה תהליכים ביולוגיים, זה קשור לשינוי של נוירונים. הזיכרון לטווח קצר קשור בעיקר בשינויים בתעלות יונים, והזיכרון לטווח ארוך כבר קשור בשינויים מבניים בתא. עכשיו נלך צעד קדימה ללמידה קצת יותר מורכבת, אבל עדיין מאוד פשוטה, דברים שאני יודע שלפחות במבוא כבר למדתם עליהם. אבל אולי אני אתן קצת כיוונים אחרים, חוץ מזה, אם לומדים משהו יותר פעמים, יש יותר סיכוי שיודעים אותו. אתם יודעים את זה, נכון? לימדו אתכם, זה דבר שצריך ללמד כשמתחילים ללמוד בכלל. אתם תלמדו על זה בקורס בלמידה, אבל כבר מאוחר מדי. ככל שחוזרים על משהו יותר פעמים, ככה יודעים אותו יותר טוב. נשמע טריוויאלי? לא, אם אתם תעשו את פיזיולוגית א' גם בשנה א' וגם בשנה ב'. היו עכשיו... עוד סינפסות, עוד סינפסות, עוד סינפסות. לא, הן לומדות, אין ספק, הן לומדים. נוצרות סינפסות נוספות, הסינפסות מתחזקות, נוצרות סינפסות עוד ועוד ועוד ועוד. זה יכול להיות גן שקשור... שום גן. שום גן. כן, הקטע הוא שפיזיולוגית, כמו שאמרתי קודם על LTP, אותו דבר בכלליות על פיזיולוגית, אותו דבר הרבה פעמים לילדים בתיכון עם מתמטיקה, זה מוזר, כי אני חושב, אני אין לי פה עדות מחקרית, זה לא התחום שלי, אני חושב שלפחות חלק מזה זה מאוד מאוד חברתי, מאוד סביבתי, כי זה לא יכול להיות בן אדם שהוא מאוד מאוד אינטליגנטי בהמון דברים, ורק פיזיולוגית לא מצליח, לא סביר, ממוצע ציונים, מורידים את הפיזיולוגית, הבן אדם יש לו 92 ממוצע, ובפיזיולוגית הוא נכשל. מה קרה? לא כזה סיני. פיזיולוגית, נו. אוקיי, פי 2 חומר, עדיין, אם ממוצע 90 משהו, תוציא 70, תלך הביתה. בדיוק. אוקיי. אבל בכל אופן, למרות שלמדתם על זה במבוא ל, אתם תשמעו ממני קצת על למידה אסוציאטיבית. אנחנו עד עכשיו דיברנו על הביטואציה וסנסיטיזציה. שזה תהליכים שאנחנו קוראים להם, הם תהליכים לא אסוציאטיביים. הם לא אסוציאטיביים, הם פשוט קורים. תהליך אסוציאטיבי זה בו, תהליך שבו נוצר קשר בין שני דברים שונים. שקודם לא היה ביניהם קשר, ואנחנו לומדים שהם כן קשורים אחד לשני. לא אסוציאטיבי, אסוציאטיבי. והעולם של התניות, שתכף נתייחס אליו, conditioning, למידה של התניה, זה עולם אסוציאטיבי, שבו אנחנו מחברים בין דברים שקודם לא היה ביניהם קשר.
עולם של ההתניה מתחלק להתניה קלאסית והתניה אופרנטית, שההתניה הקלאסית, התגלית הזאת של ההתניה הקלאסית, המחקר של ההתניה הקלאסית, הוא היותר קדום מסוף המאה ה-19, והדמות המרכזית כמובן, כפי שאתם יודעים, זה פבלוב. איפה פבלוב עבד? איפה? יש פה מישהו שהוא במקורו מברית המועצות לשעבר? סנט פטרסבורג, כן. ועד היום המכון הפיזיולוגי רפואי של סנט פטרסבורג, בניין נורא יפה, הייתי שם נורא יפה, כתייר, לא כחוקר. מקום מאוד מאוד יפה, ועד היום יש שם חוקרים מאוד מאוד רציניים, לאורך כל השנים, גם בתקופה של הקומוניזם והכל, תמיד היה שם מחקר מאוד רציני פיזיולוגי. בכניסה למכון בחוץ יש רחבה, ועל הרחבה יש פסל של שני כלבים. לא של פבלו, של הכלבים. שני כלבים. אוקיי. פבלוב במקור, לפני שהוא נעשה חוקר של התניות, מה הוא חקר? מה זה? מערכת העיכול. הוא היה פיזיולוג של מערכת העיכול, הוא חקר את מערכת העיכול, הוא חקר, הוא הגיע לעניין של ההתניות, כי הוא חקר את ההשפעה של הרוק, הפעילות של הרוק, ולצורך המחקר הזה היה לו כלבים, שהוא חיבר להם בניתוח קטן, צינורית, מבלוטות, הוא היה מעוניין ברוק, חיבר צינורית מבלוטת הרוק, יש בלוטות רוק שנמצאות גם אצלנו, גם אצל כלבים, נמצאות פה בפנים. עשה ניתוח קטן, כזה צינורית החוצה, שאפשר יהיה לאסוף את הרוק, ולא יודע איך סיפרו לכם את זה, יש 80 מיליון סיפורים, איך גילו את זה, הסיפור שאני מכיר, לא אומר שזה הסיפור הנכון, זה שהפועלים שלו, הסטודנטים שעבדו אצלו וכאלה, היו בשעה קבועה מביאים את האוכל לכלבים, ואז הם היו נכנסים, ופתאום הם שמו לב שכשהם נכנסים, עצם זה שהם נכנסו, כל הכלבים מתחילים לטפטף את הרוק, יש פה משהו, ופה הנקודה החכמה של, שמבדילה חוקרים גאונים, חוקרים רגילים, שאתה עוצר את המחקר שלך, אומר טוב, הפיזיולוגיה ממש לא חשובה יותר, שהפיזיולוגיה של מערכת העיכול זה הרבה פחות חשוב ממה שאני רואה פה עכשיו, יש לזה משמעות הרבה יותר גדולה, אתה זורק את זה שעד היום היית פיזיולוג של מערכת העיכול, אתה שם את זה בצד ואתה הופך להיות פסיכוביולוג, או לא יודע איך לקרוא לזה. טוב, אז למדתם על זה שיש גירוי בלתי מותנה וגירוי מותנה, ותגובה בלתי מותנית ותגובה מותנית, והעניין פה הוא היצירה של קשר, של אסוציאציה, בין מה למה הקשר כאן? והגירוי הבלתי מותנה, נכון? זה הקשר הראשון. הקשר הראשון שנוצר הוא בין הגירוי הבלתי מותנה, שזה לצורך העניין חתיכת בשר בפה, ובין הגירוי הבלתי מותנה, שזה לצורך העניין הפעמון. נוצר קשר, לא היה שום קשר בין פעמון ובין אוכל לפני שהתחילו את ההתניה. ופתאום... מה זה? הפעמון הוא גירוי מותנה, כן. אני אומר, לפני שהתחילו את ההתניה, פעמון היה פעמון, ובשר בפה היה בשר בפה, ולא היה שום קשר ביניהם. בזה שלפני הבשר תמיד אנחנו מצלצלים בפעמון, אנחנו יוצרים קשר בין הפעמון ובין הבשר בפה. טוב, אתם מכירים את זה, אין טעם שאני... התניה קלאסית עוסקת בעיקר בתגובות פיזיולוגיות של הגוף. הפרשת ריר, הפרשת הורמונים, לא צריך להבין, הכלב לא מבין. כשאתם שומעים חריקת בלמים מאחורה, ואתם מפרישים קורטיזול, אתם לא מבינים. אתם קודם כל מפרישים קורטיזול. אוקיי? רמת הסטרס, הגוף מגיב בתגובה של סטרס, בלי שנחשוב, אוי, האוטו, זה יכול להיות, הוא פוגע בי, הוא לא פוגע בי, פוגע. אנחנו לא חושבים עוד כלום. הגוף כבר הפריש קורטיזול. אחר כך אנחנו עושים פוסט מורטם, מנתחים אחורה, כן? מה קרה וזה. הגוף מגיב, זו למידה אוטומטית. ויש מאפיינים, ושוב, אם למדתם את זה, אין סיבה לחזור על זה.
רק כדאי לזכור, למרות ששוב, אמרו לכם את זה, תמיד ה-condition stimulus צריך להופיע לפני ה-un-condition stimulus. זאת אומרת, פעמון ואחר כך חתיכת בשר. אם הפעמון יופיע אחרי חתיכת בשר, לא ייווצר הקשר. למה? אתה כבר לועס את הבשר. זה כבר לא מעניין אותך הפעמון. אז אמרנו קודם על העניין של זיכרון ושכחה. extinction זה שכחה, בעצם. זאת אומרת, אם אני לוקח ואני מלמד תגובה, לא חשוב כרגע איזה, איזה חיה למדה פה מה, ואתם יכולים לראות שהאחוז של התגובה עולה ככל שאני עושה יותר הצמדות כאלה בין הגירוי המותנה והבלתי מותנה, ופה כמעט כל החיות מגיבות לגירוי המותנה. ועכשיו אני רוצה להכחיד את זה, לעשות extinction. איך אני עושה הכחדה כזאת? מפסיק מה? מפסיק את ההצמדה. איך אני עושה את זה? אני ממשיך לצלצל בפעמון, אבל אני לא נותן יותר בשר. אוקיי? ואז בפעם הראשונה שאני מצלצל בפעמון, הכלב מרייר. פעם שנייה הוא מרייר, אבל הוא לא מקבל בשר. פעם עשירית הוא כבר מרייר פחות. פעם המאה הוא כבר לא מרייר. או האם extinction זה שכחה או למידה חדשה? הלמידה החדשה זה למידה של הלמידה הקודמת לא שווה כלום. אני לא יודע. זאת אומרת, זה לא כל כך פשוט לתת על זה תשובה. תשובה חלקית שמציעה שאין פה שכחה, מתוארת בעבודה הזאת. לימדתי את החיה משהו, עשיתי extinction, ואז הלכתי לשלושה ימים. חזרתי אחרי שלושה ימים, צלצלתי בפעמון, ואני רואה שהוא מגיב. למרות שעשיתי extinction קודם. אבל הוא שכח את ה-extinction. והוא מגיב. אז אני עושה עוד פעם extinction, זה נעלם יותר מהר, ואז אני מחכה עוד כמה ימים. ואז עוד פעם אני בא ומצלצל בפעמון, ואני רואה שהוא עוד פעם שכח לפחות חלקית את ה-extinction. הוא לא יודע כבר מה נכון. מרגע, אני זוכר את זה, ואני זוכר את זה. אז הוא מגיב, אבל הוא מגיב חלקי. וזה נעלם יותר מהר. זאת אומרת, לאורך הזמן, אני יכול להביא למצב שבו הוא לא יגיב. אבל זה לוקח הרבה זמן. כי תמיד נשאר גם הזיכרון של כן להגיב וגם הזיכרון של לא להגיב. למה זה טוב? למה זה טוב? מבחינה אבולוציונית, בשביל מה, למה צריך את הסיפור הזה של התניה קלאסית? אז זהו, אז הנה יש דוגמה שאני המצאתי, כי אני מתעסק עם עכברים. אם עכבר לומד, עושה צימוד בין מיהו ובין חתול, אוקיי? בין הקול של החתול ובין החתול. אז כשהוא שומע את הקול של החתול, הוא בורח. אם הוא לא היה עושה את הצימוד הזה, הסיכוי שלו לשרוד היה יותר קטן. כי אז הוא היה מתחיל לברוח רק כשהוא היה רואה את החתול. אבל כשהוא רואה את החתול, הסיכוי שלו להצליח לברוח הוא יותר נמוך. בסדר? האמת שבטבע זה לא כל כך חמיהו, אלא שהעכברים מפחדים מהריח של חתולים. אתם לומדים לפחד מריח של חתול, ואז אם הם מריחים ריח של חתול, הם כבר בורחים. הם לא מחכים לראות את אדון חתול. דוגמה הפוכה, שזה דוגמה של טקסטבוק, לא שאני לא המצאתי אותה, יש ציפור שנקראת סלב יפני, שהנקבה שלו, כשהיא מיוחמת, הראש שלה נעשה אדום. יש קופים שהתחת שלהם נעשה אדום, יש ציפורים שהראש שלהם נעשה אדום. אם מראים לו רק ראש אדום, ואז מביאים את הנקבה, הוא יתחיל את ההתנהגות המינית הרבה יותר מהר, ויפרה אותה הרבה יותר במהירות, יחסית לאח שלו שמקבל, רואה את הנקבה ואת הראש יחד. בניסויים שעשו את זה, אז פשוט הראו לו, מראים להם, לא מורידים את הראש, מראים להם ציורים מאוד דומים של הראש האדום, זה מספיק טוב,
במציאות, הוא פשוט, כשהוא רק מתחיל לראות אותה, הוא עוד לא התקרב אליה, הוא רק רואה את הראש האדום מבין העלים, הוא כבר מוכן. מה היתרון האבולוציוני? למה שווה לו להיות כבר, כשהוא מגיע אל הנקבה, להיות כבר מוכן ומיד לעשות את כל ההתנהגויות המיניות וללכת? או, כי זה מסוכן, בדיוק. התנהגות מינית זה לא דבר, זאת אומרת, אפשר להיכנס לאיזה חדר ולסגור זה לא עובד ככה, כן? שם התנהגות מינית, תכף יבוא טורף וזה, מה שאתה עושה את זה יותר מהר, יותר עדיף. אז זהו, אז עדיף לו. הרבה מאוד מהמחקרים על התניה הקלאסית, מהמחקרים הבסיסיים, גם בבני אדם וגם בבעלי חיים, נעשו על רפלקס שאפשר לשנות אותו, לעשות לו מודיפיקציות בהתניה, זה רפלקס היפעוף. עפעוף, מצמוץ. גם היום עושים הרבה מחקרים שהם על, על, על הרפלקס הזה, ובעבר עשו הרבה יותר. הרעיון הוא שמחברים, פה יש ציור שעושים את זה לארנב, לארנבון בעצם, אבל עושים את זה גם לבני אדם, מחברים צינורית קטנה מעל העין, שהצינורית הזאת עושה פו. פו קטן. עכשיו, כשעושים לנו פו על העין, אנחנו ממצמצים. ואפשר לעשות כל מיני פטנטים עם העפעוף הזה. למשל, אם אני באופן קבוע משמיע צליל לפני הפו, אז אני אמצמץ, גם הארנב וגם הבן אדם, נמצמץ לצליל, לא נחכה להפו של האוויר. זה מסלול מאוד פשוט שאפשר היה לנסות ולהבין את התהליכים, מה קורה במוח בזמן שנוצרת הלמידה הזאת. עוד סוג של התניה קלאסית, שהיא לא בדיוק הקלאסית, אבל היא קלאסית, זה conditioned emotional response, תגובה נלמדת אמוציונלית, שהכי נחקר, מבין התגובות האלה, הדבר שנחקר הכי הרבה זה conditioned fear. פחד מותנה. פחד מותנה, יש שוב הרבה מאוד דרכים, הרבה מאוד פרדיגמות לחקור את זה. אחת הדרכים המקובלות זה גירוי מותנה שבא לפני שוק. עכשיו, שנותנים שוק לעכבר, חתול, כלב, בן אדם, תלוי באיזה עוצמה, כמובן, לא מדובר על עוצמות גבוהות כאן. נותנים שוק, התגובה תהיה או סטארטל, רתיעה, או כפיעה. אוקיי? ואם לפני השוק יש אור או צליל, אנחנו יכולים לראות שכבר לאור או לצליל תהיה את התגובה הזאת. ומסתבר שתגובת פחד כזאת מותנית, המנגנונים המוחיים שלה הם שונים מאשר תגובות מותנות אחרות. ואגב, בעניין הזה של שוק חשמלי שנותנים, אז אני חוקר עם דגמים בבעלי חיים כבר הרבה מאוד שנים, והתחלתי בגלל שאני אוהב חיות. זאת אומרת, הלכתי לעשות תואר בהתנהגות בעלי חיים בגלל שאני אוהב בעלי חיים. במשך השנים התפתחתי לכיוונים של גם שימוש בדגמים בבעלי חיים. אבל לאורך הרבה מאוד שנים הייתה לי תמיד רתיעה מהעניין הזה של לתת שוק. נשמע לא טוב, מה, אני לא רוצה לתת שוק לחיות, אני אוהב חיות, מה, מילא להזריק להם קוקאין, לא אכפת לי, זה בסדר, כאילו, מה רע להזריק להם קוקאין? להזריק קוקאין זה בסדר, אין לי בעיה עם להזריק קוקאין, אין לי בעיה גם אם לתת להם לשחות, הם יודעים לשחות, הם שוחים בטבע, כל מיני טסטים כאלה, וגם אין לי בעיה, אני מודה, אין לי בעיה להרוג אותם. כי אני הורג אותם בצורה הומנית, אין לי בעיה להרוג אותם. חי מת שלום, אין לו תובנה של חיים ומוות, הוא עכבר. אבל אני לא רוצה שהוא יסבול. ותמיד הייתה לי מין תמונה כזאת, תמונה לעצמי, שמתוך חוסר ידיעה, שוקים. והיו לי חברים שכן התעסקו עם זה, וכן נתנו שוקים לחיות, וכל פעם הייתי יודעים, עושה פרצופים כאלה, תעזבו אותי, לא רוצה. עד שמישהי גררה אותי בכוח, למעבדה שלה, ואמרה, תפסיק בלבל את המוח, בוא תראה מה זה. והיא אמרה, תיתן לעצמך שוק. כאילו, תכניס את היד לכלוב, הנה, אני מפעילה את השוק, שוק.
אז תראו, לא שאני רצתי מאז לעשות ניסויים עם, עם שאטל בוקסס ועם שוקים, אבל האמת, זה כמו חשמל סטטי. זה לא, אומרים שוק, חושבים מי יודע מה. חטפתם שוקים של חשמל סטטי בחיים. זה לא נחמד, אבל זה גם לא איזה קטסטרופה, זה כמו חשמל סטטי. לא, לא, להפך, לא, לא, אין, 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 להפך, אנחנו יותר חשופים. יש דרכים למדוד את זה, אנחנו יותר חשופים. וזה גם הרעיון, הרעיון הוא שזה יהיה משהו מעצבן, לא משהו מכאיב קטסטרופלי, אלא משהו מעצבן. כן, כי הם לא שולטים בזה, החוסר שליטה גורם לתגובה של conditioned fear. החולדות אגב לא כל כך עכברים, כי חולדות הן יותר חכמות, חכמות במובנים שלנו, מעכברים. חולדות דופקות הרבה ניסויים שעושים עם שאטל בוקסס, יש להם כמה טכניקות. טכניקה אחת שמכירים, בדרך כלל מה שנותן את השוקים זה, זה גריד של מתכת על הרצפה. זאת אומרת, יש פסי מתכת דקים כאלה על הרצפה, והן עומדות על הרצפה, ואז הן מקבלות את השוק דרך כפות הרגליים. אז זה בדרך כלל מה שנותן את השוקים. אז קודם כל הן לומדות, נניח, אתה רוצה ללמד אותם להסתלק כשמורות אור, להגיב, או שאתה רוצה לראות כפייה, או שאתה רוצה שהם יסתלקו ויצאו דרך כזה פתח. לא משנה מה אתה רוצה ללמד אותם. הן מטפסות על הקיר. אתה רוצה ללמד אותם דבר אחד, הן לומדות לטפס על הקיר, כי הרבה פעמים הן יכולות לטפס על הקיר אם זה רשת. אם זה לא רשת, אתה שם שם פלסטיק חלק, אז יש פטנט אחר של חולדות. הן נשכבות על הגב. יש להן פרווה. לא עובר את הפרווה השוק. אז הן רואות את האור נדלק, ובמקום לעשות את מה שאתה רוצה שהן יעשו, הן נשכבות על הגב, מסתכלות לחוקר בעיניים, מוציאות לשון, עושות תנועה מגונה עם האצבעות, סתם, יש טכניקות להתגבר על כל דבר, אבל מה שרציתי להגיד לכם, העניין הזה של השוק הוא לא כזה קטסטרופלי, ובסדר. כל זה היה עדיין על התנאיה הקלאסית, אני רוצה כמה מילים על התנאיה אופרנטית, אינסטרומנטלית, למה אני, יש פה תמונה של יונה? כי הם ציפורים, לא גאוניות כאלה גדולות, אבל... ככה, מה אני אעשה? זאת אומרת, מה זה המדע? תתני לה לעשות פסיכומטרי, תראי, לא תתקבל. מתאם בכלל אין לה צ'אנס. היא יונה. יש לה מוח כזה קטן, אבל אפשר לעשות לה התניות די מורכבות. יש פה צימן את זה, כי אנחנו תכף נדבר על סקינר, וסקינר בעיקר השתמש ביונים. ההתניה האופרנטית היא הבסיס לתפיסה הבייביוריסטית בפסיכולוגיה. וקטונתי מלהסביר את התפיסה הבייביוריסטית, זה לא התחום שלי, אבל בגדול יש כמה דברים שאני כן יכול להגיד. קודם כל, לזכותה של התפיסה הבייביוריסטית מנקודת המבט שלי, זה שהבייביוריסטים היו הראשונים שניסו להפוך את הפסיכולוגיה למדע. מדע עוסק בדברים מדידים. והפסיכולוגיה שקדמה לבייביוריזם עסקה בתיאוריות הוליסטיות, סיפורים יפים, אבל לא היה שם שום דבר שאפשר לחמת אותו ולמדוד אותו. היות שכך זה לא היה מדע. עד היום חלקים גדולים של העולם הפסיכולוגי הם לא מדעיים, הם לא אנטי-מדעיים. יש דברים שהם אנטי-מדעיים, הם לא אנטי-מדעיים, הם לא מדעיים. כי אי אפשר לחקור אותם בצורה של החקירה המדעית. אין שם מה לחמת. אין מספרים. אם אין מספרים, אי אפשר לעשות חקירה מדעית. אין מדדים גלויים. הגישה הבייביוריסטית, מעבר למה שהיא אמרה לגבי התנהגות, הביאה את העולם של דברים שאפשר למדוד אותם. והבייביוריזם הטהור, טהור תמיד זה קיצוני, הכי קיצוני שיש, תמיד הקיצוני זה אף פעם לא, לא נכון, אבל הכי קיצוני שיש, מתעלם לחלוטין מתודעה, מתעלם לחלוטין מתובנה, מתייחס לעולם רק לפי התנהגות גלויה. מה שאפשר לראות, מה שאפשר לספור, מה שאפשר לשים לו מדדים ברורים, לחמת אותם, אחרת זה לא שווה, לא קיים.
יותר מזה, הבייביוריזם הציע שההתנהגויות, הרי ההתנהגויות זה דבר מאוד מאוד מורכב, ניתנות לפירוק. זה כמו מבנה לגו שאפשר לפרק אותו לאבנים בודדות, ואז אפשר לחקור כל אבן לחוד ולצרף חזרה את התצריף הזה שמתוך אבני הלגו. שאני יכול להציע שהיום הנטייה היא לחשוב שזה לא בדיוק ככה, שהביטוי הקלישאתי הזה, השלם גדול מכלל חלקיו, ההתנהגות של האורגניזם, גם אם זה אפליזיה וגם אם זה בן אדם, היא יותר מאשר השברים שלה שמורכבים יחד. יש משהו שהוא קשור לזה שהיא כולית, הכל יחד. טוב, ההנחה המרכזית של הבייביוריזם הייתה שהסביבה מעצבת את ההתנהגות של האורגניזם, האדם, אבל גם כמובן כל אורגניזם חי אחר, והיא מעצבת את ההתנהגות באמצעות יצירה של אסוציאציות, אסוציאציות של התניה קלאסית, או באמצעות אסוציאציות מורכבות יותר, שבתוכן יש חיזוקים ועונשים, שזה הצד של ההתניה האופרנטית. וכל ההתנהגויות אפשר להסביר אותן בצורה כזאת, של התניה, או קלאסית או אופרנטית. עכשיו תראו, זה לא נכון. זה נכון לגבי הרבה דברים, זה לא נכון באמירה המוחלטת, כי כמעט שום דבר לא יכול להיות נכון באמירה המוחלטת, העולם מורכב מדי. אבל יש פה משהו מאוד מאוד יפה, מאוד הומניסטי, ובדרך כלל לא מחברים בייביוריזם להומניזם. אבל אם תחשבו, האמירה הזאת שהכל נלמד, זו בעצם אמירה הומניסטית. היא אומרת שאם הכל נלמד, אז כשנולדים כולם אותו דבר. טבולה רזה, כולם לוח חלק, הכל נלמד. וזה דבר יפה. היינו רוצים אולי שהכל יהיה ככה, למרות שלא ברור, העולם לא נעים גם כן. אבל לפחות זה נותן לנו איזו שליטה. אומר, אנחנו יכולים לעשות דברים כדי שכולם יהיה להם טוב, וכדי שכולם יהיו אנשים טובים וכולי וכולי. אנחנו יכולים. כנראה שאנחנו מוגבלים ביכולת הזאת. רגע, קודם כל אמרת מילה שהיא מילה מדהימה. אמרת להאמין. אפשר להאמין בכל דבר. אנשים מאמינים באלוהים, אין אבסורד יותר גדול מזה. אני מוקלט, כן? אנשים מאמינים. אנשים מאמינים בהומאופתיה, זה אבסורד עוד יותר גדול מאלוהים. בסדר. להאמין אפשר, זה בסדר, זה טוב להאמין. זה נותן כוח להאמין. יופי. מה זה קשור לנתונים? את יכולה להיות הומניסטית ואופטימיסטית, ולהגיד, יש חלק מתוך הדברים שניתן לשנות אותם וניתן להשפיע עליהם, ואני בוחרת לשים את הדגש על החלק הזה, זה בסדר? מצוין, זה נכון גם יהיה. אני אומר שגם אם הוא, זאת אומרת, הדיון בפורשה לסביבה עוד לא הוכרע? הוכרע לגמרי, יש חלק לזה וחלק לזה. לגמרי מוכרע. אבל יש מקרים שלא ניתן. מקרי קיצון שאין מה לעשות. אני אתן דוגמה. מקרי קיצון, תינוק שנולד עם טייזקס, אין מה לעשות חוץ מאשר לתת לו לסבול פחות. אוקיי, אנחנו משתמשים בהתניה אופרנטית כל הזמן. ילד, תגמור את השניצל, תקבל גלידה. בסדר? תאכל את תגמור מהצלחת, תקבל קינוח. ילד טוב, ילד טוב, זה חיזוק חיובי, זה התניה אופרנטית. אתם לומדים למבחן, זה התניה אופרנטית לגמרי, כי אתם, אולי אתם יושבים פה, אולי באתם ללמוד כי אתם רוצים לדעת, אבל כשאתם לומדים למבחן, אתם לומדים למבחן בשביל לקבל, בגלל פרס או עונש. Reward and punishment, זאת אומרת, אתם לומדים למבחן כי אתם רוצים ציון גבוה ולא ציון נמוך. וזה לחלוטין התניה אופרנטית. אם הייתי מוריד את העניין הזה של ציונים, לא הייתם לומדים למבחן. בהתניה קלאסית,
הלומד סביל, לא עושה כלום. הכלב לא היה צריך לעשות משהו כדי שבתגובה לפעמון הוא ירייר. בהתנאיה אופרנטית, הלומד פעיל, הלומד צריך לעשות משהו. אם הוא לא עושה משהו, לא תהיה למידה. הבסיס הראשוני של הסיפור הזה של ההתנאיה, זה לא היה סקינר, אלא טורנדייק. ה-low of effect של טורנדייק, שהיה בדק חתולים בקופסאות. היה שם חתול בקופסה, שהחתול יכול לפתוח את הקופסה מבפנים. אבל דרש פעולה מסוימת. היה שם לו דג בחוץ, זאת אומרת, החתול בתוך הקופסה היה הולך לישון, כמו שחתולים עושים תמיד, כן? הוא היה שם לו דג ריחני מחוץ לקופסה, והוא הראה שיש דג, החתול מנסה לצאת, והוא עושה כל מיני דברים, ואז בסוף הוא לוחץ על המקום הנכון והדלת נפתחת. ובפעם הבאה שהוא עושה את זה, החתול עדיין עושה כל מיני דברים, אבל יותר מהר הוא מגיע למקום הנכון ולוחץ על הדוושה הנכונה והדלת נפתחת. כשהוא עשה לו את זה בפעם ה-50, אז החתול איכשהו הריח את ההתחלה של הריח של הדג, הלך, לחץ על הכפתור ויצא החוצה. בסדר? ה-contingency, התהליך של התניה אופרנטית, כולל שלושה מרכיבים. אחד זה גירוי מבחין, אחד זה תגובה, ואחד זה תוצאות חיוביות. הגירוי המבחין, הדג, הוא רואה דג, הוא יודע שעכשיו אפשר לצאת מהקופסה, הוא מתחיל לחפש איך לצאת מהקופסה, הוא מגיב, והתוצאות החיוביות, הוא אוכל את הדג. הייתה שאלה והיה דיון הרבה מאוד שנים, האם התהליך הזה, שבו החתול הולך לאכול את הדג, זה תהליך של למידה הדרגתית, או זה תהליך של תובנה? מה זה תהליך של תובנה? תהליך של תובנה זה enlightenment, הערה. לא מבין, לא מבין, לא מבין, לא מבין. הבנתי את הכל. תהליך של למידה הדרגתית, זה מבין קצת, מבין עוד יותר, מבין עוד יותר, יודע עוד יותר, עוד יותר, עוד יותר וכו'. ההסתכלות לאורך זמן על הלמידה הזאת מציעה שזה לא למידה של תובנה, אלא למידה הדרגתית. כי כפי שאתם רואים, כמה זמן לוקח לחתול עד שהוא פותח את הדלת. בניסיונות שוב ושוב ושוב ושוב, אתם רואים שזה משתנה והירידה בזמן באופן כללי היא ירידה הדרגתית ולא, אם זה היה תובנה, אז לא מבין, לא מבין, לא מבין, לא מבין, מבין הכל. הבנתם? הכל? זה הזמן שלוקח לחתול לפתוח את הדלת. כשהוא לומד, כן? 10 פעמים, 20 פעם, 30 פעם, 40 פעם, ככה, כל פעם הוא לומד. הוא נחשף לריח של הדג, לקופסה, עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, ובהדרגה הוא לומד. בהתחלה זה היה 200-250 שניות, ואחרי מספיק זה, אז אנחנו רואים שזה מתאזן על, אני יודע מה, 50 שניות עד שהוא פותח את הדלת. אבל הירידה היא הדרגתית. אם זה היה תובנה, אז הוא לא היה מצליח לפתוח, לא היה מצליח לפתוח, לא היה מצליח לפתוח, פתאום מבין את הכל, ואז כל הפעמים הוא היה פותח מיד. מי שלקח את התחום הזה, אחרי טורנדייק, ובעצם הוא האבא של הביהביוריזם המחקרי, לא הקליני אגב, הוא לא היה הקליני, הקליני זה ווטסון. זה סקינר. הספר הכי ידוע של סקינר נקרא Beyond Freedom and Dignity. מעבר לחופש וליושרה, לא יודע, משהו. Beyond Freedom and Dignity. הוא באמת הציע שהכל, הכל, זה התניות, הכל נלמד, אין לנו בחירה אמיתית.
הניסויים הקלאסיים שלו היו בסקינר בוקס, שלמדתם על זה, ורק עוד דבר אחד לפני שאתם הולכים, אני רוצה כמה מילים על מה זה חיזוק ומה זה עונש. כשאני מדבר על אנשים, זאת אומרת, אני אדבר איתכם, לא יודע מה כבר למדתם על זה, אני אשאל אתכם מה זה חיזוק, אתם תגידו לי, זה ההוגיה שאני נותן לילד... משהו שמגביל את התגובה. או, מה התגובה בחיזוק? אם זה חיזוק, מה תהיה התגובה? עלייה בהתנהגות. בעונש התגובה היא ירידה בהתנהגות. החיזוק שאנחנו מכירים אותו, שמדברים עליו בדרך כלל, זה חיזוק חיובי. אתה מתנהג נכון, אתה מקבל לוגיה. מה זה חיזוק שלילי? תנו לי דוגמה. לחבות מוזיקה. להציק לך. כן, הדוגמה שאני בדרך כלל משתמש זה המזגן. אנחנו יושבים פה בקיץ, עוד מעט יהיה קיץ, יהיה מאוד חם בכיתה, באיזשהו שלב אני אקום ואפעיל את המזגן. המזגן לא חיזוק חיובי, אלא הוא הסרה של אברז'ן, כן, הסרה של החום. משיעור לשיעור אתם תראו איך אני לומד, זאת אומרת אני ניגש לכפתור הזה הרבה יותר מהר, עד שבשיעור האחרון לפני חופשת הקיץ אני אדליק את המזגן מראש. בסדר? אז זה חיזוק שלילי, אני מסיר את ה-aversion של החום. עונש חיובי? מה זה? פח! עונש שלילי? מה אפשר לקחת? דוגמה? תמיד נותנים דוגמאות מילדים. את המשכורת. אחרת 4 פעמים לעבודה, מורידים לך 10% מהמשכורת. תעזבו את הילדים המסכנים. בטח יש דבר כזה, לכו בארצות הברית, תראו. בטח גם בישראל יש דבר כזה, אני לא יודע איפה, אבל בטח יש. בלצרות סתם יפטרו אותך. אוקיי. מלצרות לא מרוויחים שכר, אז זה לא משנה. שלום. יום